את השם סטיבן ג'ון ברדבורי מן הסתם רוב רובנו לא מכירים. הוא מחליק על קרח אוסטרלי. קריירה מפוארת, אבל בשלב מסוים עובר מספר פציעות, כאשר האחרונה, שנת 2000, הוא שובר שתי חוליות צוואר, מכניסים לו פינים בגולגולת, בחזה ובגב, והבן אדם הזה, הרופאים אומרים לו, תפרוש. אין לך סיכוי עוד להמשיך, אבל הוא מחליט לא לוותר. 2002, אולימפיאדת החורף ה-19, הוא מצליח להפיל הגמר. אין לו סיכוי, מבוגר מדי משאר המחליקים, הוא פצוע לשעבר והוא מנסה בכל זאת. ואז מגיעה ההקפה האחרונה, הוא לא מוותר, הוא ממשיך, אין לו סיכוי. ואז אחד המחליקים נופל, כולם אחריו, וברדבורי שלנו פשוט חוצה את הכל ומגיע הראשון וכותף מדליית זהב. ללמדנו, אל תתייאשו, גם אם לכאורה אין לכם סיכוי, אם לא תנסו, לא תדעו. ואמר הגאון מווילנה, העקשן יצליח. בהצלחה.